שלום, אני בית. מה זה? זה סל. סל. מה יש בסל? יש בו רימונים. האיש הלך. האיש הולך. האיש ירד מעל הבית. האיש יורד. אברהם נסע חד. אברהם נושא חד. נושא. אברהם יושב. אברהם הולך. אברהם שוכב. אברהם עומד. הילד עומד. פתח הבית בערב. הילד עומד פתח הבית בערב. אברהם יושב על השולחן. בית. יושבת על השולחן. אברהם שוכב על השולחן. בית. שוכבת על השולחן. אברהם עומד על השולחן. בית. עומדת על השולחן. האישה הולכת במדבר. האיש יושב. ואשתו עומדת. האיש נושא את בנו על שכמו. האישה נושאת סל פרי בשדה. בית, את יושבת ואני עומד. אני נושאת סל. על שכמי. מי השוכב? הוא השוכב. מי ההולך? הוא ההולך. מי היושב? הוא היושב. מי העומד?
هو העומד. מי היושבת? היא היושבת. מי ההולכת? היא ההולכת. מי ההולך על שפת הים? הוא ההולך על שפת הים. מי הנושא את הסל? הוא הנושא את הסל. הוא גיבור? ומה הנער הזה? נושא חילים הוא. נושא חילים הוא. הגיבור? ונושא חיליו. שאול, ונושא חיליו. איפה הילד יושב? על גג הבית. איפה האיש עומד? על ראש ההר. על ראש ההר. איפה האישה הולכת? על שפת הים. על שפת הים. אנה האישה הולכת? העירה. העירה. מאין האיש יורד? מן ההר. מן ההר. מה הילד עושה? הוא יושב. מה האיש עושה? הוא עומד על גג הבית. מה הילד עושה? הוא הולך בתוך העצים. הוא הולך בתוך העצים. אברהם יושב פתח האוהל. וישא עיניו וירא, והנה שלושה אנשים. וירוץ לקראתם מפתח האוהל. וישתחו ארצה. איפה אברהם יושב? פתח האוהל? יפה, אברהם יושב פתח האוהל. ומעשה. Hmm.
Nasa einav vayar. Umara a? Anashim. Kama anashim? Shelosha anashim. Tov meod. Avraham nasa einav vayar shelosha anashim. Ve'ahrechen me'asa. Rats. Anna rats Avraham? El ha'anashim. Yafe. Rats likrat shloshet ha'anashim. Vayishtahu arza. Ve'el ha'bakar rats Avraham vayikach ben bakar. Avraham rats likrat ha'anashim ve'ahrechen. Anna rats ha'el ha'tzon im el ha'bakar. El ha'bakar. Tov. Uma lakach misham? Ben bakar. Yafe. Vayikach halav, uven habakar asher asa, vayiten lifnehem. Vehu omed alehem tahat haetz, vayochelu. Ma natan Avraham la'anashim? Halav uvasar ben habakar. Tov. Ume'asu ha'anashim. Achlu et hama'achal asher natan lahem Avraham. Yafe. Achlu et habasar. Vayishtu et hechalav. Shalom.